שכחתי לברך ברכת מזון, עד כמה זמן אני יכול לחזור ולברך? התשובה היא מובאה בשולחן ערוך בסימן קפ"ד, שכל זמן שהמזון לא יתעכל, אתה יכול לברך ברכת המזון. איך אני יודע אם המזון יתעכל או לא? התשובה היא, כל זמן שאתה מרגיש עדיין שבע, אתה לא רעב, יש לך שובע מהארוחה, הסעודה שאכלת, אתה רשאי לברך ברכת המזון. אבל כל זה עד 6 שעות. לאחר 6 שעות, זה לא משנה התחושה שלך, אחרי 6 שעות ברור שהמזון יתעכל, ואתה לא רשאי לברך ברכת המזון. אדם שאכל שיעור מועט, שקצת יותר מכזית, ואין בזה ממש שיעור של כדי סבייה, בכזה אופן, הדדליין שלו הוא עד 72 דקות. יוצא למסקנה, אם אתה אכלת מעט, עד 72 דקות, לא יותר. אם אכלת שיעור גדול שהסביע אותך, זה כל הזמן שאתה שבע, אבל גם השיעור הזה, זה עד 6 שעות. אחרי 6 שעות, הפסדת את הברכה.